היום אני רוצה לדבר על מה אז דו כותבי. יש לי פה שני דגמים, ואני אנסה להסביר מה ההבדל ביניהם. בדגם הזה יש לי הגנה טרמי מגנטי על שתי הכניסות. אפשר לחבר שתי מופעים או מופע ואפס. בדגם הזה ההגנה היא רק עבור הכניסה השמאלית. הכניסה הימנית מתבצע ניתוק ללא שום הגנה. בשניהם ניתן להשתמש כאשר רוצים לחבר למערכת שנדרש עבורה ניתוק דו קוטבי, כמו למשל רכזת גילוי אש. אבל במתקן בזינה צפה מותר להשתמש על פי החוק רק בדגם הזה. אז אני מקווה שהצלחתי להסביר. תמשיכו לעקוב ונתראה בסרטונים הבאים.